לפני חג הפסח האחרון הלך לעולמו גיבור יהודי, דוד פלונסקי, זכרו לברכה, הידוע כיורק, מוכר הסיגריות מכיכר שלושת הצלבים בוורשה. עם הקמת גטו ורשה היה יורק רק בן 14, ובן לילה הפך מילד למבוגר. הוא הבריח מזון לגטו ונחשף לסכנת חיים מתמדת. יורק הצליח לשרוד. הוא עלה לארץ, נלחם במלחמת השחרור, הקים משפחה, התיישב בקיבוץ מגידו. יורק שכל את בנו איתן במלחמת יום הכיפורים, אבל הוא מצא את כוחות הנפש להתגבר גם על האסון הזה. הוא המשיך לחיות, המשיך לבנות, והמשיך להנחיל את מורשתו לאלפי בני נוער. במידה רבה סיפור חייו ופועלו הוא בבואה למעבר של העם היהודי מגלות לחירות. סיפור של סבל, גבורה אלוהית, בניין ותקומה. סיפור של שכול, אמונה ועצמאות. יורק אמנם שרד את התופת, אבל קרוב למיליון וחצי יהודים, ילדים יהודים, לא שרדו ונרצחו בשואה. אני חושב שהדעת האנושית אינה יכולה לעכל את הנתון הזה. אנחנו תמיד רואים לנגד עינינו את התמונה, את הצילום המפורסם והמוכר של אותו ילד יהודי מבוהל שמרים ידיים מול קני הרובים הגרמנים. אבל הילד הזה היה רק אחד ממיליון וחצי ילדים. מיליון וחצי זוגות עיניים מבוהלות. כל אחד מהם עולם שלם של תקוות וחלומות, של אהבת אם ודאגת אב, עולם שהתהפך בבת אחת לעולם של אימה, סבל ומוות. כמה מהם הצליחו לשרוד חודשים ושנים כשהם מסתתרים בבורות, ביערות, קופים בשלג, רעבים עד מוות. ילדים בני 10, בני 12, נמלטים כמו חיות בר נרדפות מן הציידים הנאצים שדלקו אחריהם כדי להורגם. כמה מן הילדים מצאו מקלט בכנסיות ומנזרים, מנותקים מהוריהם, נקרעים מגעגועים, לפעמים מצאו מקלט בבתי אנשים נעלים, לא יהודים, חסידי אומות העולם, שסיכנו לא רק את חייהם, אלא גם את חיי משפחותיהם, בקורבן עילאי, כדי להצילם. וחלק מן הילדים, כמו יורק, היו בהיפוך תפקידים לילדים המגינים על הוריהם, ילדים בני 8 ו-9, שסיכנו את חייהם מדי יום כדי להביא מזון לגטו המורעב, להביא פת לחם לאימא ולאבא. גיבורים קטנים שאיש לא העניק להם צל"ש. רובם לא השאירו אחריהם לא שם ולא זכר. חיית הטרף הנאצית טרפה אותם ואת הוריהם, ואין מי שיספר את סיפור גבורתם. אבל גם ברגעי הייאוש הנוראים ביותר בתולדות עמנו, גם ברגעים האחרונים של גטו ורשה, נלחמו צעירים יהודים מכל הזרמים מלחמת גבורה שאין שנייה לה בצורר הנאצי. בכך הם סימנו את המהפך הגדול שעתיד להתרחש בגורל עמנו כמה שנים לאחר מכן, עם הקמתה של מדינת ישראל והקמתו של צבא ההגנה לישראל. קהל נכבד,
בכל דור ודור קמים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. הוא מצילנו מידם באמצעות רוח החיים המפעמת בעמנו ובבאי כוחו, שופטים, נביאים, מלכים, מכבים. אבל במקרה של השואה, ההצלה הגיעה מאוחר מדי לשישה מיליון מבני עמנו. בעוד המוצל הופכה לאהבה חדשה רק עם הקמת מדינת ישראל בארץ ישראל. האנטישמיות היא תופעה היסטורית עתיקת יומין. אבל אם מישהו חשב שאחר זוועות השואה תופעה ממארת זו תיעלם מעולמנו, הרי היום ברור לצערנו שהוא טעה. בצד הקדמה והנאורות האנושית חוזרת ופורצת חשכת השנאה לעמנו ולמדינתנו. בדורנו, כמה עשרות שנים בלבד אחר השואה, קמים כוחות חדשים שמצהירים בגלוי, במצח נחושה, על כוונתם למחוק את מדינת היהודים מעל פני האדמה. ומהי תגובתו של העולם התרבותי? במקום הוקעה תקיפה וחריפה, אנחנו שומעים, במקרה הטוב, קול ענות חלושה. העובדה המצערת היא שבזמן שאנחנו מציינים את אירועי השואה כאן ביד ושם בירושלים, יש מי שבחרו להשתתף במפגן השנאה לישראל שנערך בשעות אלה ממש בליבה של אירופה. מכאן אני פונה אליך, נשיא שווייץ, ושואל אותך, כיצד אתה כראש מדינה נאורה יכול להיפגש עם מי שמכחיש את השואה ומי שמייחל לשואה נוספת? ובניגוד לכך, אנו מביעים את הערכתנו למדינות חשובות שבחרו להחרים את מפגן השנאה, ובהן ארצות הברית, קנדה, גרמניה, איטליה, הולנד, פולין, אוסטרליה וניו זילנד, וכן נציגים שיצאו מן העולם בזמן השמעת דברי השטנה של נשיא איראן. עלינו להזעיק את מצפון האומות. עלינו לכרות בריתות, לקשור קשרים. אך מעל הכל, עלינו לזכור שיכולתנו להדוף את הסכנות לקיומו של עמנו תמונה בעוצמת מדינתנו, בלכידותנו, באחדותנו בשעת מבחן. לא ניתן למכחישי השואה לבצע שואה נוספת בעם היהודי. זוהי המחויבות העליונה של מדינת ישראל, וזוהי המחויבות העליונה שלי כראש ממשלת ישראל. מדינת ישראל היא המגן והתקווה של העם היהודי, בה אנחנו מקבצים את פזורות עמנו, בה אנו בונים ערים חדשות בארץ אבותינו, בה אנו יוצרים לתפארת עמנו ולאנושות כולה. הישגיה של מדינת ישראל בכל התחומים, בתרבות, בטכנולוגיה, במדע, בחקלאות, ברפואה, בביטחון, הם הישגים פורצי גבולות. אנחנו אולי עם קטן במספריו, אבל גדול מאוד בתעצומותיו. מכובדיי, לפני שש שנים היה יורק, זכרו לברכה, אחד ממדליקי המשואות כאן ביד ושם. הערב שישה ניצולי שואה ייבדלו לחיים ארוכים, ידליקו משואות זיכרון. לכל אחד מהם סיפור אנושי מרגש ותרומה לבניין העם והמדינה. לממשלת ישראל מחויבות עמוקה אליכם, ניצולי השואה. בשנים עברו לא תמיד ידעה המדינה לתת את המענה המיוחד הדרוש לכם. בשנים האחרונות השתנו הדברים. היום אני מבקש להבטיח לכם שנמשיך להעניק טיפול הולם לצרכים המיוחדים שלכם.
אתם ההוכחה הברורה להתעלות הרוח היהודית. זו הרוח שבכוחה קמנו מגי צלמוות, חזרנו למולדתנו ובנינו בה את חיינו. כדברי הנביא זכריה, כה אמר אדוני צבאות, עוד תפוצנה ערי מטוב, וניחם אדוני עוד את ציון, ובחר עוד בירושלים.